הטכנולוגיה מתקדמת הרבה יותר ממאשר המבנה הארגוני והמבנה החברתי שלנו. ולדעתי פה הבאג. זה לא משנה מה אנחנו נעשה כחברי כנסת. המוח האנושי כל כך מתקדם לעומת החקיקה ולעומת מה שאנחנו יכולים לקדם, שזה פער שהולך ונפתח כל הזמן. ואני קטונתי להבין איך סוגרים אותו, אבל דבר אחד לי ברור. אין ספק שככל שהרובוטים ייכנסו יותר לעולם של החיים שלנו, ככה שעות הפנאי, אם נהיה חברה מודרנית ונהיה חברה צודקת יותר, שעות הפנאי שלנו יהיו הרבה יותר גדולות. זאת אומרת, איכות החיים שלנו יגדל. מישהו גם צריך לשרת את איכות החיים. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללמוד מה אנחנו עושים. לא כל הזמן לחשוב על עבודה. ועבודה, עבודה, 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 עבודה. הרי מה אנחנו עושים? אנחנו עובדים, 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 עובדים. למה? כי אנחנו רוצים ללכת לנגב חומוס בחוף הים. בשביל ללכת לים עם חומוס לא צריך כסף. לא צריך גם להיות מיליונר. כל אחד יכול לעשות את זה. רק מה? אין לו את הפניות לזה. ופה המתח שקיים בין טכנולוגיה לבין הלואו-טק, או המקום שבעצם צריך את התחליפים. וזה הדיון לדעתי. הוא דיון מרתק, דרך אגב, כי זה להסתכל קדימה בכמה רמות, להבין מה המבנה הארגוני שיש לנו, להבין שאולי עוד 50 שנה אנחנו נעבוד, מי שיעבוד, 3 ימים בשבוע, אולי הוא ישתגע, אבל יהיה רובוט שיטפל גם בילדים, כי אם הוא גם צריך לטפל בילדים בשעות הפנאי, אולי עדיף ללכת לעבודה. אנחנו מכירים את כל הדברים האלה, כולנו גידלנו את הילדים, אבל...